היי לכולם, היום אנחנו בבלוגוסט יום 17. ברוכה השבה לערוצי הצנוע, היום אנחנו עושים את החלק השני של הציפורניים שלנו, ואנחנו בעצם עושים לק ג'ל. אז יש לי פה כל מיני צבעים שהבאתי, אני אבל די סגורה על מה אני רוצה ללכת הפעם. אז למרות שיש לי המון כל מיני לקים שאני מאוד מאוד אוהבת, הם קטנים כאלה, הם ממש מעולים לשימוש אישי, ויש לי פה כל מיני גוונים שונים שאני יכולה לבחור, שדרך אגב אני מאוד מאוד אוהבת את זה, כי לפני שאני באה לצבוע את הציפורניים אני תמיד ככה באה לטיפסים האלה ואני מסתכלת, נגיד אם בא לי כחול, ואז אני אומרת טוב, וואי, בא לי את מספר 4, ואז רואים כי כתבתי לעצמי פה את הכל, בלו סיריס ואת המספרים והכל, ואז פה סידרתי את הכל לפי סדרות, אז אני ישר יכולה לדעת איפה כל סדרה נמצאת, וזה הכל מסודר לי לפי 1, 2, 3, 4, מ-1 עד 12, או מה שזה לא יהיה, אז זה סופר נוח. אבל אני חושבת שהיום אנחנו דווקא לא נלך על הצבעים האלה, אנחנו נלך על משהו אחר שיש לי, שזה בעצם לק שהוא מאוד מאוד מזכיר את הפאני בני. הוא נראה ככה, הוא קצת יותר גדול מהלקים הרגילים, כאילו קצת נראה לי פי 3 או משהו כזה. לא, פי 2, פה יש 5 מיל ופה יש 10. והגוון שלו הוא מין מילקי כזה, מאוד מאוד עדין, וחשבתי שאנחנו היום נלך על הגוון הזה. יחד עם, יש לי כל מיני כאלה גליטרים. באופן כללי אני אשים לכם לינקים לכל מיני פיצ'יף קץ וחותמות ודברים כאלה שיש לי שאני לא אראה לכם אותם בסרטון, אבל אני כן אביא לכם לינקים למוכרים שקניתי מהם, אז תסתכלו למטה בתיבת המידע. אבל בכל אופן יש לי את הגליטרים האלה, ונראה לי שאני רוצה לעשות כמו אקסנטים קטנים כאלה, ממש בקטנה של אולי, לא יודעת, אולי הגוון הזה או משהו כזה. אז זה אמור להיות ככה די עדין, אני מקווה שזה יצא איך שאני ככה רואה את זה, וכן, אז בואו אני אראה לכם במה אנחנו נשתמש הפעם. אז אם בסרטון הקודם בנינו את הציפורניים והשתמשנו בכל מיני מוצרים שקשורים לציפורניים, לבניית ציפורניים, היום אנחנו צריכים להשתמש בכל מיני חומרים שקשורים ללק ג'ל, אז את זה אנחנו לא נצטרך. ואגב, מי שפספס במקרה את הסרטון שבו אני מראה איך אני בונה את הציפורניים, ומאתמול גם הספקתי לבנות את הצד השני, אז אני אשים לכם לינק למטה בתיבת המידע, ככה שתוכלו לראות, ואני רוצה להראות לכם את החומרים שאנחנו נצטרך הפעם. אז אנחנו נצטרך שני דברים, יש לנו את הבייס קוט ויש לנו את הטופ קוט, וכמובן שאנחנו נשתמש בגוון שלנו ובמה שתרצו, אתם יודעים איזה קישוט שתרצו, חתמות, עניינים, אז זה ככה הדברים שנצטרך. כמובן שנצטרך להשתמש גם בפדים האלה שהראיתי לכם בסרטון הקודם של הבנייה. הם ללא סיבים, אנחנו צריכים להשתמש בהם כדי שלא יתפס לנו כל מיני סיבים וכאלה בלק ג'ל, כי זה לא יראה יפה. וכמובן אלכוהול. כמובן שנצטרך להשתמש במכונה כדי לייבש את לק הג'ל שלנו, השתמשנו בו גם בבנייה שלנו, ואין לי את הקישור ספציפית למכונה הזאת כי היא ממש ישנה כבר, אבל מצאתי לכם דברים דומים שקיימים כרגע בשוק, אז שוב זה בלינקים למטה. יכול להיות שנצטרך גם צירה כדי ככה לתקן כל מיני זוויות או דברים כאלה, זה ככה תמיד טוב. ואם אני אשתמש בעוד כלים שכרגע אני לא מצליחה לחשוב עליהם, אז אני, כמובן אני אשים לכם אותם למטה. אז without further ado, בואו נתחיל לצבוע ציפורניים. בואו נזיז את כל הדיספליי המפואר הזה הצידה, ונחתוך פה עם הנייר התעשייתי שלנו. נעשה לנו משטח עבודה כדי שנוכל אחר כך פשוט לקחת ולזרוק את זה. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג לכם יוטוברית מקצוענית, שטוב, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות את זה מהזווית הזאת, אבל שמתי את המצלמה שלי פשוט על דברים בזווית, כדי שפה תוכלו לראות מה אני עושה יותר מקרוב. צריכה לקנות חצובה נורמלית, אבל כרגע אנחנו נתמודד עם מה שיש. אז אנחנו נתחיל ממש כרגיל, אני כמובן משתמשת באלכוהול, זה תמיד השלב הראשון שאני אעשה. אני רוצה לחטא את הציפורניים שלי, כדי שיהיה לנו משטח עבודה נקי. אוקיי, אני עכשיו קולטת שהראיתי לכם בהתחלה שני טופ קוטים, פשוט קניתי אחד חדש, אז שנייה, אני הולכת להביא אחד בייס קוט ואחד טופ קוט. אחלה, אז עכשיו יש לנו גם את הבייס קוט, הנה הוא, הנה הבייס קוט והטופ קוט, אז אני מתחילה עם הבייס קוט, ואני מורחת את זה בעדינות.
על כל הציפורניים. תשימו לב שאתם לא מורחים שכבה עבה מדי, אתם צריכים לרוח שכבות ממש דקות, כי אחרת אם אתם מורחים שכבה עבה מדי, אז היא תתייבש לכם פשוט בצורת בועות במכונה, אז אתם לא רוצים שזה יקרה. כשאתם מורחות את הלק, אתם לא מגיעות ממש עד הקוטיקולה, זה בדיוק מה שעשינו עם הבנייה, אתן משאירות איזה מילימטר כזה, כי בעצם אם אתם תשאירו, אם אתם תתקרבו יותר מדי לאזור הקוטיקולה והציפורן כבר תתחיל לגדול והכל, אז זה פשוט יעלה לכם, הלק לא ישמר לכם כמו שצריך, אז לא לגעת באזור הזה, להשאיר מילימטר, וכמובן לסגור את הקצה החופשי פה למעלה. זה הכל עניין של עדינות, אין לכם לאן למהר, כמו שבדיוק עם הבניית ג'ל, עד שלא תשימו את החומר במכונה, הוא לא יתקשח, אוקיי? הוא לא יתקשה. אז אין לכם מה לדאוג, אתם לא צריכות למהר, תעשו את זה בקצב שלכן, תשקיעו, כי חבל, אתם לא רוצות שאחרי כל העבודה הקשה שלכן, אז הציפורן תתקלף ודברים כאלה. ומה שאני עושה, אני לא שמה יותר מדי חומר במברשת, וכשאני מתחילה למרוח את זה על הציפורן, אני לא מתחילה מהקוטיקולה, רוב החומר יתפזר לי שם, וזה מה שאני לא רוצה. אז אני מתחילה בערך מאמצע הציפורן, ואז אני, אתם רואים, אני כאילו לוחצת, ואז המניפה של המברשת נפתחת, ואז יותר נוח לי לרדת עם החומר למטה, כאילו זה השיטה שלי. ואז אני עושה ככה, אוקיי? אז כאילו אנחנו מתחילות באמצע, ואז רוב החומר נשאר באמצע הציפורן, ואז אני בעצם פותחת את המניפה עם קצת לחץ על המברשת, ויורדת לאט לאט, light strokes, ו... עוברת ככה על הציפורן, מוודא שלא פספסתי חלקים. אחרי שמרחנו את הלק על כל הציפורן, הרבה יותר קל פשוט ככה לעבור, כי כבר המשטח שלו יותר חלק ונוזלי, ואז הרבה יותר קל ככה לעבור בקטנה על כל האזור, לוודא שבעצם מרחתם אותו על הכל. ואני אראה לכם שוב באגודל, אני שמה את רוב החומר פה באמצע, ואז אני לוחצת ופותחת את המברשת. ולאט לאט לאט מתקדמת לכיוון הקוטיקולה, אבל לא נוגעת בה. ברגע שהגעתי אני יכולה לחזור, ואז אני בעצם, אני הופכת את המברשת, ואז אני באה לאט לאט ואני עוברת על כל הפרמטר של הציפורן, ואני עוברת גם על הקצוות פה, על הצדדים שלא הגעתי אליהם עדיין, ובצד השני. זה ככה טיפים קטנים ומועילים שיכולים לעזור לכם ולגרום לעבודה שלכם להיות יותר קלה. וסוגרת את הקצה החופשי, לא לשכוח. זהו, מעולה. אז עשינו את הציפורניים, עשינו את הבייס קוט, ומה שאנחנו נעשה עכשיו, ניחשתם נכון. אני מוציאה את המכונה ואני מכניסה את האצבעות בזהירות ושמה ל-30 שניות. מעולה. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו נסגור את הבייס קוט כדי שהוא לא יתייבש. תשימו לב, וזה חשוב, לא לשים חומרים שמתייבשים במכונת לד מול המכונה ברגע שהיא עובדת, כי זה יכול סתם להרוס לכם את הלאקים וזה מבאס. אז פשוט כל הזמן תזיזו את זה מהמכונה, אוקיי? עכשיו אנחנו נעשה את הלאק. אז כמו שאמרתי, בחרתי בגוון הזה, קוראים לו אופל ג'לי, לא, אופל, כן, אופל ג'לי ג'ל. פה כתוב על המדבקה. אז מה שאני עושה, אני פותחת, ואני חושבת שפה אנחנו נצטרך לעשות לפחות 3 שכבות, כי הוא סוג של די שקוף, כאילו הוא ממש קלתי כזה. אני חושבת שקלות מאוד התחברו לגוון הזה, אתם יכולות לראות שהוא ממש כזה מילקי. אז מה שאני עושה, אני מתחילה מהזרת, ואני בעצם עושה בדיוק את אותו דבר, את מה שעשיתי. אני מתחילה מאמצע הציפורן, פותחת קצת ככה, את המברשת, ולאט לאט לאט אני מגיעה לקוטיקולה ויורדת עד הסוף, כאילו עולה, תלוי מאיזה זווית אתם מסתכלים. אם יש לכם יותר מדי לק, אז פשוט כאילו תורידו, כן? ומאוד מאוד חשוב לזכור, זה לא לעשות שכבות עבות, זה באמת סופר חשוב, כי מה שקורה זה שאם אתם עושים שכבה עבה מדי ואתם ממהרות ואין לכם כוח להשקיע, אז זה פשוט כאילו, כמו שאמרתי, ברגע שהחומר הזה מתייבש והוא עווה, אז זה סוג של מוציא כמו בועות כאלה, ואחר כך זה פשוט מתקלף, כי גם הלק עצמו, אם השכבה עווה מדי, אז הוא פשוט לא מתייבש עד הסוף, כאילו לא משנה לכמה זמן תשימו. תשימו לב שאתן לא שכחות פה את הצדדים, אתן ככה באמת עוברות על כל האזור ולא לא שכחות את הקצה החופשי,
כמובן שעם לק בגוון כזה זה יותר מה שנקרא forgiving, כי לא ממש רואים את, גם אם אני קצת אדפוק פה ושם או לא יודעת מה, אז לא כזה רואים, אבל אם אתם עושים לק ג'ל שהוא באיזשהו גוון יותר כהה, אז אתן צריכות מאוד מאוד להיזהר ולעשות את זה כמה שיותר אסתטי. זהו, סיימתי לצבוע את השכבה הראשונה של הציפורניים, וזה הזמן שבו אני ככה מסתכלת ואני בודקת שצבעתי את הכל. זה יהיה קצת יותר רלוונטי אם אתם צבעות עם צבע אחר, כאילו שרואים אותו, אבל עדיין, למרות שזה גוון כזה שקפקף, עדיין אפשר ככה להתמקד ולהסתכל שצבעתי הכל. ובגלל שזה שכבה ראשונה, זה יותר forgiving, ברגע שאנחנו נעשה עוד שכבה ועוד שכבה, אז מקסימום אם פתאום פספסנו איזושהי נקודה, אנחנו נוכל לעבור עליה מלמעלה, אז כאילו, don't worry, הכל טוב. אבל פשוט בשביל לעבוד הכי מסודר והכי נקי והכי אופטימלי, אנחנו נבדוק ככה לפני שאנחנו מכניסות למכונת היבוש, שככה עברנו על כל הציפורניים ולא פספסנו ודברים כאלה, במיוחד באזור הקוטיקולה ובצדדים, ככה כדאי לבדוק את זה, כשם אנחנו נוטות לשכוח. אז נראה לי שהבנו את הפואנטה של הצביעה, אז מה שאני אעשה כרגע, אני אעביר לכם בהילוך מהיר את הצביעה של השכבה השנייה והשלישית. אני אראה לכם כמובן איך זה נראה. כבר אפשר לראות, הנה בשכבה השנייה כבר אפשר לראות את הבדל, שזה נהיה קצת יותר מילקי כזה. אני באמת זקופה על הגוון הזה, אני כאילו חושבת שאם הייתי צריכה לבחור גוון אחד שהייתי כזה צריכה להשאיר אצלי מבין כל הגוונים, אני חושבת שהייתי בוחרת אותו, כי הוא הכי אוניברסלי ויפה, ולא יודעת, אני ממש ממש מתחברת לגוון הזה. טוב, אז עשיתי את השכבה השנייה, ולא יודעת, אני מרגישה שבא לי להשאיר את זה ככה. בהתחלה אמרתי אולי אני אעשה שלוש שכבות, אבל אני דווקא די אוהבת איך שזה יצא עם שתיים, אז נראה לי שאני פשוט אשאיר את זה ככה. אז עכשיו אנחנו מתחילים את החלק האומנותי שלנו, שאני מאוד מקווה שהוא יצא כמו שצריך. אז הלק ג'ל הזה, עד שאני לא מנטרלת אותו, הוא בעצם דביק, אני לא רוצה לגעת, אבל הוא דביק מלמעלה, וזה משחק לטובתנו בעצם כשאנחנו רוצים להדביק כל מיני דברים. אז יש לי פה כל מיני מברשות כאלה, ואני חושבת שאני אקח איזושהי מברשת ממש קטנה, את המברשת הכי קטנה, ומה שבעצם אני רוצה לעשות, אני רוצה להניח את הצבע הזה, זה מין אלומיניום פוילד כזה, אז נראה לי שזורם לי דווקא הצבע הזה, שזה לא ממש זהב כמו זה, זה מין אני לא יודעת איך לקרוא לצבע הזה, אז אני רוצה להשתמש בו, ומה שאני אעשה, מה אני אעשה קודם? כן, אני נראה לי שאני פשוט אשים קצת לכאן כדי שתהיה לי שליטה. רגע, הנה, ככה אתם רואים יותר טוב. אני חושבת שמה שאני אעשה, אני מקווה שזה לא יהיה פייל וזה לא יהרוס לי את האלומיניום הזה. אני רוצה להרטיב את המברשת, אז אני אשתמש באלכוהול ג'ל ואני פשוט מרטיבה אותו. או שאולי זה לא יהיה רעיון טוב, כי בעצם האלכוהול מנטרה לי את הציפורן. רגע, בואו נייבש את זה זריז. אבל פשוט רציתי שזה יהיה קצת מין רטוב כזה, כדי שזה יתפוס לי כמו שצריך את האלומיניום הזה, הנה, אבל זה עדיין עובד, בסדר? אני יכולה לראות ששמתי ממש ממש מעט, ואני רוצה לתת קצת דגשים, כאילו לא ממש לעבור על כל הציפורן, אלא פשוט להדביק את זה בכל מיני מקומות ככה רנדומליים, משהו בסגנון הזה. אוי, זה יצא נורא יפה. אני פשוט לא רוצה שזה יהיה יותר מדי. אז אני, וואי, זה נראה לי גדול. פשוט תשחקו עם זה. הנה, הופה. ונעשה ככה, נהפוך את המברשת ונדביק את האלומיניום. אני קוראת לזה אלומיניום, אני לא בטוחה שזה אלומיניום, אבל זה מין, אתם יודעים, כמו פוילד כזה. הנה, אני מראה לכם מקרוב, אתם רואות? זה יוצא מין ממש עדין עדין כזה, זה מה שאני מחפשת. אז ננסה לעשות אותו דבר בציפורן השנייה. ממש אני שמה כזה רנדומלית את האלומיניום. ועם הצד השני, אם אתם רואים, עכשיו נתפס לי איזה, אתם לא רואים, מפה כזה אדום מהאלומיניום הקודם. אז אני פשוט אקח איזה לא משנה מה, בעדינות אני אנסה להוריד אותו. למרות שזה לא כזה בגדיל, כן? זה רק נטו הפדנטיות שלי. ואז אני פשוט מחזקת את כל האלומיניום לציפורן עם החלק השני של עם הצד השני של המברשת. תקשיבו, זה יוצא שלמות. יאללה, באמת זה יצא ממש יפה.
טוב, תקשיבו, זה יוצא מושלם, אני כל כך אוהבת את זה, אוהי גאד, אני כאילו אוהבת את זה יותר מה שחשבתי שאני אוהב את זה. בואו נעשה את האצבע המורה, נשים קצת פה. קצת, אופס, הנה, אתם רואים מה קורה כשמגזימים? לא טוב. והנה אני רואה פה עוד איזה פויל ירוק לא קשור, אני אוריד אותו לפני שהוא נדבק לי. תקשיבו איך אני מבסוטה, וואי, זה פשוט יוצא מושלם. וציפורן אחרונה, אגודלצ'יק. נשים גם קצת פה למעלה, ופה בצד. כאילו זה הכי רנדומלי, אני פשוט שמה, אני פשוט מדביקה את זה איפה שזה נראה לי נכון. עכשיו אני מסתכלת ככה על כל האצבעות, ואני רואה איפה אולי חסר, איפה אולי כדאי להוסיף קצת. תראו איזה יפה, אתם בכלל רואים משהו עם הרינג לייט שלי? הנה קבלו גם קלוז-אפ. אז עכשיו אנחנו צריכים to seal the deal מה שנקרא, ואני חייבת לתת לכם טיפ שעובד בשבילי. אם אני עושה לק ג'ל רגיל, בלי שום קישוטים והכל, אני עושה שכבה אחת של טופ קוט, כי הכל סבבה, הכל טוב. ברגע שיש לי משהו מעל, בין אם זה קעקוע, כאילו, אתם יודעים, החותמת, בין אם זה דברים כאלה, אני אישית מעדיפה מהניסיון שלי לעשות שתי שכבות של טופ קוט, כי ככה זה שומר על כל מה שעשינו בצורה טובה יותר, כי אתם יודעים, מן הסתם אנחנו שוטפות כלים, לא יודעת מה, עושות דברים עם האצבעות כל הזמן, ופשוט השכבה העליונה קצת נשחקת. ואז כל העיצוב שעשינו נשחק, אז אני מעדיפה לעשות הגנה כפולה ולהשתמש פעמיים בטופ קוט. אז את הטופ קוט אני שמה לדקה, זאת אומרת שני פולסים של 30, כי המכונה הזאת מגיעה עד ל-30 שניות בפעם אחת, אז אני בעצם מייבשת את הטופ קוט פעמיים 30 שניות. עכשיו אני מתחילה לעשות את השכבה השנייה, והשכבה השנייה תהיה הרבה יותר קלה, כי כבר בעצם כל העיצוב נמצא מתחת לטופ קוט הראשון, לשכבה הראשונה, אז אין לי מה לדאוג להזיז דברים, אז אני פשוט עוברת ככה, עדיין בצורה זהירה, כן? על הציפורן, ואני שמה את זה לעוד דקה. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לעשות את היד השנייה מחוץ למצלמה, כי נראה לי שהבנתם את הקטע. אז אני ממש שנייה זריז, כאילו בשבילכם זה יהיה בעוד שנייה, עושה את זה ואני מיד חוזרת. טוב, אז סיימתי לצבוע את שתי הידיים, אני חושבת שיצא מה זה יפה, כאילו וואו, באמת, ממש ממש אהבתי את זה. ככה זה נראה מקרוב, אתם חייבים להגיד לי בתגובות אם אהבתם או לא. אני חושבת שזה יצא ממש יפה, כאילו עם הלבן החלבי ונגיעות הזהב, אני חושבת שיצא וואי, אני ממש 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 אהבתי את זה. תרשמו לי בתגובות אם תרצו לראות איך אני עושה גם מילוי, זאת אומרת עוד איזה 3 שבועות, חודש, משהו כזה כשאני אחליט לשנות את זה. תרשמו לי אם תרצו לראות איך אני עושה את זה, אני מקווה שאני אצליח לעשות פה עוד פעם סטודיו כזה, כי זה לוקח זמן לסדר פה את כל הציוד, אבל אם תבקשו ממש ממש אני אעשה את זה בשבילכם. אז כמו שאמרתי בהתחלה, כל הציוד וכל הלינקים והכל הכל הכל יהיה לכם לבטא בתיבת המידע, ואני אבקש מכם טובה קטנה, אם אהבתם את הסרטון ואם בא לכם לתמוך בי, תלחצו על הכפתור האדום שכתוב עליו סאבסקרייב, זה בחינם לגמרי, וזה פשוט עוזר לי לחשוף את הסרטונים שלי ליותר קהל, אז זה ככה משהו מאוד מאוד קטן שאתם יכולים לעשות כדי לתמוך ביוצרי התוכן שאתם אוהבים. בכל אופן אני מקווה שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!